היא לא עונה לי, אמא שלי. כבר מאתמול היא לא עונה. עכשיו, אני אקח את זה. מה זה? לירון! מה זה? נו, מה קורה? היי, מה זה חוצפן אחד? זה העט שלי, מה הוא עושה אצלך? מה? אתה חוצפן. אתה שכחת אותו אתמול אצלי ואני רציתי להחזיר לך אותו. לא נכון, זה לא נכון. זה כן נכון. זול! מה אני עשיתי עכשיו? מה עשיתי? תראה מה עשית! זה לא אני. תעלים שלי. הרעש הזה. הוא לקח לי את העט. מה זה פה? די, מספיק שקט! מה זה הקטסטרופה הזאת? שקט! אתם חייבים להירגע. אני מנסה לצלם את השכונה שלנו שתיראה נעימה שקטה ואני לא מצליח. אתם כולכם כועסים, צועקים. זה מאוד מאוד לא נעים. הנה, בואו, תראו איך אתם נראים. בבקשה. מה זה? זה אני? העלים שלי התפזרו. טוב, אם לא תקבלו טיפול מהיר, המצב רק יחמיר. יחמיר? כן, חכו להודעה. הודעה? איזו הודעה? הודעה? על מה הוא מדבר?